שלום, זה אשר מדבר. בזמן האחרון אני מוצא את עצמי קורא ללא הפסקה. אני מניח לרגע את הגיטרה ואת האצבעות ומפעיל את התאים האפורים. כן, אני רוצה להתפתח, לדעת יותר, וככה להשתלב חברתית עם אנשים שדומים לי. בשעות הפנאי אני קורא מאמרים שמלמדים אותי איך להיפרד מבת הזוג שלי בצורה מכובדת, וגם לטפל בדפוסי ההתנהגות השגויים שלי. בהתחלה קראתי כל ספר. התשוקה למילים הכתובות ולריח הדפוס הביא אותי לקרוא כמעט כל ספר. קראתי ספרי בישול, רומנים, עוגות לכל עת. אחר כך עברתי לביוגרפיות וספרי הדרכה רוחניים. בגלל שעות הקריאה המרובות שלי, שילמתי מחיר כבד. בת הזוג שלי נטשה אותי. החברים שהיו באים לחדר התחמקו ממני. הלקוחות חייכו וביטלו חזרות. אבל לי זה לא הזיז. ידעתי שאני בדרך לאתגר הגדול שלי. רציתי לקרוא את מלחמה ושלום וחלף עם הרוח. אלה ספרים עבי קרס. וידעתי שאני חייב להוכיח לעצמי שאני יכול לקרוא את שני הספרים האלה במלואם. בחיים הרגילים שלי כבר התחלתי לבטל חזרות, הפסקתי לעשות יוגה וצמצמתי לגמרי את פעולות ההתנדבות הקהילתית שלי. אני במסע, אולי המסע החשוב בחיי, ועליי להתרכז בסיום המשימה. אחרי תקופה קצרה נרשמתי לקבוצת קוראים אנונימיים. נפגשתי באורגיות קריאה המוניות. הרגשתי שאני צולל לעולם חדש, עולם לא מוכר. זה היה מוזר ומנוכר, אבל כל כך נוגע ללב. הרגשתי שאני עובר לצד השני. וכל אותו זמן הזכרתי בחבר הדמיוני שלי עזרא. עזרא היה לבן ותמיד ראה הכל נכון. עזרא היה אלוף בלהסביר את עצמו. הוא ידע טוב את נפש בהמתו. הוא היה יכול להתווכח איתך שעות. הוא מדבר קצת, אבל אומר כל כך הרבה. בכלל הוא חושב שבולמוס קריאת הספרים שלי היא תוצאה של מזון לא נכון שאימי בישלה לי בילדותי. וניתן היה לתקן את זה. אם אימי הייתה ללכת לטיפול פסיכולוגי, או לפחות קורס בישול. אבל זה מאחוריי. עזרא עזר לי. אבל הוא בעצמו זקוק לעזרה. השדים שבו יוצאים לחופשי פעמיים ביום. בת הזוג שלי התחילה לראות את המצב ברור יותר, והיום היא קוראת אותי וקוראת איתי. אנחנו קוראים ספרים ביחד לפחות 3 פעמים בשבוע. וגם דיברתי עם פסיכולוג ידוע. הוא אישר לי תעודת מחלים פסיכולוגי. וזה בגלל קריאת הספרים שלי. ובגלל זה אני חי עכשיו חיים מאוזנים. יש לי ידע רב, אני לא פוחד ממאמרים. קוראים לי אשר, ואני כמעט בן 50.
וטוב לי.